אברהם ישב על ידי, ופניו לא היו מהירות. הוא היה נורא רציני ואפילו עצוב. אף פעם לא ראיתי אותו ככה. אחרי שתיקה ארוכה אמר, מה קרה לך דוד? מדוע קיצצת את הפאות שלך? מישהו לעג לך? מישהו העליב אותך? ועוד איך רציתי לומר לו, גם לעגו, גם העליבו וגם פגעו. רציתי לספר לו איך חתכתי לחם בישיבה ולא נזהרתי, ואיך ירדה הסכין עם תוך האצבע שלי, הנה הצלקת, לעומק. והיה כאב בלתי נסבל ודם רב זרם. ואני נבלתי ורעדתי מרוב פחד, והתחלתי לרוץ לכיוון קופת חולים, אבל זה היה רחוק מאוד, והיה יום חם מאוד, והיו הרבה גבעות של חול נודד בדרך לקופת חולים. הרגשתי שאני הולך ונחלש, ונכשלתי בחול, ונפלתי כמה פעמים, ופחדתי שעוד מעט אתעלף ועמות בין החולות הנודדים, ובלילה תהיה רוח חזקה, והחול יחסה אותי, כמו שהוא מחסה תמיד, ואיש בעולם לא ידע שנעלמתי. והייתי מאושר כל כך כשהצלחתי להגיע לשכונת אגרובנק ולדרוך על כביש. ואנשים טובים העירו לי פנים והראו לי את הדרך לקופת חולים, והייתי מאושר כשראיתי סוף סוף את האחות הרחמנייה עם החלוק הלבן. הראיתי לה את היד, והיא הביטה בי כאילו הייתי משהו נורא, והיא אמרה עם חיוך משונה על השפתיים, ילדים עם פאות אנחנו לא מקבלים. ואני חזרתי לחולות. והסתכלתי על אברהם העצוב ויושב לידי, מחכה לתשובה שלי, ולא יכולתי לספר לו. ואברהם גחן לעברי ופנה אליי בטון אוהב, דודל, אני רוצה להבין אותך. את משה רבנו השלחת, את דוד המלך השלחת, את רבי עקיבא השלחת, את החפץ חיים השלחת. אולי אתה מוכן לספר לי את מי מצאת במקומם? האם פגשת מישהו חכם יותר, מבין יותר מהם? אני מבקש לדעת, ספר לי. ואני רציתי לספר לו על חבורת הנערים והנערות העליזה שפגשתי במושב התרות בכל המועד סוכות. בתחילה שמעתי רק קולות שירה, אחר כך הופיע הסוס והגלה, ועליה החבורה העליזה, בני המושב. לבושים היו חולצות כחולות ומכנסיים קצרים, הם שרו וצחקו במין עליזות משוחררת, ואני התבוננתי בהם בקנאה. כל כך הייתי רוצה להיות אחד מהם, חופשי ומאושר. העגלה התקרבה אליי, נעצרה. אחד הנערים קפץ ממנה, ניגש אליי, חטף לי את הכיפה מעל הראש, משך לי בשתי פעותיי בכוח, ורץ חזרה אל תוך החבורה מתגלגלת מצחוק ומתרחקת, כאשר הכיפה שלי שבויה בידם. ואנה אני בא. ואברהם יושב על ידי, מחכה לתשובה, מביט בי במבט מתחנן, ואני יושב לידו, שותק. ולא מוציא מילה מהפה, אינני מסוגל לספר לו איך להגו, איך העליבו ואיך פגעו. כל כך אהבתי אותו ולא רציתי להכאיב לו. ריחמתי עליו שהוא עדיין שייך למאה שערים עם הפאות והבגדים השחורים. ורק אמרתי לו, אני מצטער אברהם, אני לא מאמין ולא מסוגל להאמין שיש אלוהים בעולם. הלוואי והייתי מסוגל. ועוד הוספתי ואמרתי לו דברים דומים להפליל לדברים של דן בן אמוץ, שאת קראת לי מתוך העיתון. הייתי מלא תקווה שיום אחד יצליח גם אברהם להשתחרר ולהיות חופשי באמת, כי אהבתי אותו מאוד. אברהם המשיך להביט בי ואמר, אני מבין שקשה לך להאמין דוד, אלוהים מסתיר פניו מאיתנו. טבעי שנהיה מבולבלים, אבל לא לנצח יסתיר פנים, הוא יחזור ויעיר פניו אלינו. יש כבר סימנים בשטח, 2000 שנה החזקנו מעמד ולא נשברנו. היינו ללעג ולכלס בגויים ולא בגדנו בעצמנו. לא טוב לברוח מעצמך, דוד. רק עכשיו נהיית לאיש. אל תברח מעצמך, להפך. חפש את עצמך. זה לא קל, אני מבטיח לך. הרבה יותר קל להיות כמו אחרים, הרבה יותר נוח. אברהם הניח את ידו על כתפי והחל לפזם בקול שקט, צלול, חזק וחודר. זדי, מליצוני, מליצוני עד מאוד, מתורתך. לא נטיתי. והוא המשיך ביידיש באותה מנגינה. אתה חושב שהיה לו קל לדוד המלך? שלא בזו לו, שלא צחקו עליו? ומי צחק לו? אשתו שלו, אשתו כגופו. דוד רוקד ושר לו בשמחה לפני ארון ברית השם, ואשתו מיכל עומדת בחלון ומתגלגלת מצחוק. יכול לתאר לעצמך איך הרגיש דוד? האדם הכי קרוב לו עושה צחוק מהדבר הכי קדוש לו. פלא שתקף אותו הייאוש, פלא שהוא הרטיב בלילה את המיטה שלו בדמעות. אבל הוא לא נשבר, הדוד הזה, הוא לא נכנע לאויב הנורא הזה שנקרא יאוש.
כל אחד מאיתנו דוד, הוא קצת דוד המלך. כולנו אומרים בבוקר, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אתה רוצה להבין את המילים האלה, דוד? ואני לא רציתי להבין את המילים שהזכירו לי את בית הכנסת, ממנו ברחתי. רק רציתי שאברהם יניח לי לנפשי, להפסיק לדבר אליי, ולא אמרתי כלום. ואברהם פירש את שתיקתי כהסכמה, והוא המשיך לדקלם את המזמור עד סופו. וכשסיים אמר בו, ננסה להבין מה זה חנוכת הבית? הבית זה דוד עצמו. המילה חנוכה, חנוכה, פירושה הוצאה מן הכוח אל הפועל. בכל אדם גלומים כוחות נפלאים דוד, מחוץ לחנוך את הכוחות האלו, לעורר אותם ולעודד אותם, ולבוא לידי ביטוי. אבל יש לנו אויבים שנה מרשים לכוחות אלו לבוא לידי ביטוי. האויב הנורא ביותר שלנו הוא הייאוש, הנובע מחוסר אמונה בכוחנו ומחוסר אמונה באלוקים. אנחנו נקראים ישראל. פירוש המילה ישרה, אל, הוא מאבק עם אל. מאבק של כוחות החיים, כוחות היצירה, בכוחות המוות, בכוחות הייאוש. דוד המלך נאבק עם כוחות הייאוש, הוא מתגבר עליהם, והוא מודה לאלוקים. הרוממך, אדוני, כי דילתני, ולא שימחת אויביי לי. אדוני אלוהי, שיבתי אליך ותרפאני. אדוני, העלית מן שאול נפשי, חייתני מיורדי בור. ואני אמרתי בסלבי, בא למות לעולם, הסתרת פניך הייתי נבעל. כאשר רקדתי ושמחתי, הייתי בטוח שלא אמות לעולם, שהשמחה תימשך אצלי לעולם, והנה באו הלג והבוז של אשתי וקיבו את אש השמחה בתוכי. הייאוש תקף אותי, ושוב לא הרגשתי בנוכחותך, וברגע שנחלשה בתוכי האמונה באהבתך אליי, ברגע שנחלשה בתוכי התחושה של קיומך, שוב לא יכולתי לעמוד בפני האויב הנורא. העצבות, הייאוש וחוסר האמונה. הסתרת פניך, הייתי נבעל. התחלתי להתפלל, השקעתי מאמץ נפשי לחדש את הקשר איתך מקור כל הכוחות. ואתה אלוהים, שמעת את תפילתי, והפכת מספדי למחול. כוחות החיים גברו והשיבו לי את השמחה ואת האמונה. דוד המלך מספר לנו, דוד, שכל אחד מאיתנו הוא קצת דוד המלך. אברהם הביט בי ובחן אותי כמו אדם שעושה הנשמה מלאכותית לאדם חסר הכרה. והוא בודק אותו, אולי כבר התחיל לנשום. הבנת, דוד? שאל אברהם. ואני שתקתי, כי לא יכולתי לענות לו לאברהם, כי לא הבנתי דבר. ואהבתי אותו מאוד.